שלום וברכה, אני שואל את השאלה. אדם שכח פלאפון על השולחן בשבת. האם מותר לו להזיז את הפלאפון או אסור? קודם כל, פלאפון הוא ודאי כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שמלאכתו לאיסור, עט. כל דבר שעושים איתו איסור זה נחשב כלי שמלאכתו לאיסור. כמו שאמרנו, עט, עיפרון. דברים שהתפקיד שלהם זה איסור. אבל מותר להזיז כלי שמלאכתו לאיסור לצורך גופו או מקומו. אם נגיד על הכיסא יש לי עט, מותר לי להזיז את היד כדי לשבת על הכיסא. מה הדין כאשר יש פלאפון על השולחן? קודם כל, צריך לדעת שיש מעבר לכלי של מחתול איסור גם מוקצה מחמת חסרון כיס, שזו דרגה יותר גבוהה, ששם אסור גם להזיז את זה, אסור להזיז את זה כלל. זאת אומרת, מוקצה מחמת חסרון כיס, אין לו יותר. אין לו יותר להזיז את זה לצורך גופו ומקומו. שאלה, הפלאפון זה מוקצה מחמת חסרון כיס או לא? תשובה. להלכה, זה תלוי מה הסוג של הטלפון הזה. ישנם טלפונים יקרים, מוכרים אותם היום, טלפונים חכמים, יקרים, אדם מקפיד עליהם. הוא לא נותן לכל ילד לשחק איתם. הוא מקפיד שהילד הזה ישבור לו את הטלפון. אבל יש ביטוח, אז מה אם יש ביטוח? עד שהוא ילך להחליף, הוא מייחד לו מקום. הוא בא הביתה, הוא לא שם את הטלפון, זורק אותו ככה על השולחן. הוא שם אותו במקום מסודר, שהילדים הקטנים לא ישברו לו. זה נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. יש טלפונים שהם פשוטים, שאדם פחות מקפיד עליהם. בסדר, אם יקרה שישבר טלפון, 100-150 שקל אפשר לקנות. טלפונים יקרים הם מוקצה מחמת חסרון כיס, אין יותר לזיז אותו לצור גופו מקומו. אם הוא על השולחן, מותר לזיז אותו עם המרפק, שיהיה אפשר לשבת על השולחן, אבל ביד לא. אם זה טלפונים זולים, שזה בדרך כלל הטלפונים הלא חכמים, מקשרים, אז מותר לזיז לצור גופו מקומו. נמצא על הכיסא, נמצא על השולחן, מותר להזיז את זה כדי שאפשר יהיה לשבת ולהשתמש במקום של הפלאפון, איפה שנמצא הפלאפון. מה קורה לגבי שלט של מזגן? תועדים. שלט של מזגן, מה שכולם רואים בעיניים. שלט של מזגן, אנשים מקפידים. לוקחים את המזגן, את השלט, שמים אותו במקום מסוים, מקפידים עליו. שלט של מזגן הוא לא רק כלי שמלאכתו לאיסור, הוא מוקצה מחמת חסרון כיס. זה השלט של המזגן, הוא מוקצה מחמת חסרון כיס. לכן תועדים, הוא היה על השולחן, אסור להזיז אותו ככה. רוצים להזיז אותו במרפק, אפשר להזיז אותו במרפק, לקחת אותו למקום אחר. אבל להזיז אותו בידיים, אסור, כמו שאמרנו, דינו כדין מוקצה מחמת חסרון כיס.